אז אנחנו מתחילים עם שאלות מילוליות בשברים, חלק ב'. תעקבו אחרי הצבע הירוק. למאיה יש 20 עפרונות, שימו לב, 20. שתי חמישיות מהם עפרונות חדשים, כמה עפרונות ישנים? שימו לב, פה הם חדשים, שאמרו לנו שתי חמישיות, בואו נרשום את זה, שתי חמישיות עפרונות חדשים, ואנחנו לא יודעים, סימן שאלה, זה עפרונות ישנים. מה שאנחנו כן יודעים זה שעפרונות חדשים ועוד עפרונות ישנים שווה לשלם, וזה גם שווה ל-20 עפרונות, שווה ל-20. אז בואו נראה איך אנחנו פותרים את התרגיל הזה. 20 עפרונות, שתי חמישיות, זה אומר, אם המכנה הוא 5, מכנה, נכון? זה אומר שחילקו את השלם לחמישה חלקים שווים. אז בואו נראה, יש לנו פה שלם, שהוא ה-20 עפרונות, זה השלם, בואו נכתוב את זה, השלם זה זה, 20 עפרונות, וחילקו אותו לחמישה חלקים, אז 20 לחלק ל-5 שווה ל-4, בכל חלק יש 4 עפרונות. החלק הזה הוא חמישית, כמה חלקים כאלה יש לנו? 5 חמישיות, 5 חמישיות, ובכל חלק, בכל חמישית, יש 4 עפרונות. זה חמישית, וגם זה חמישית. אז בשביל לדעת כמה עפרונות ישנים יש, אנחנו ניקח את ה-1 ונפחית ממנו את העפרונות החדשים. ואז נדע כמה עפרונות ישנים יש. 1 הוא גם, אפשר לכתוב אותו כ-5 חמישיות. פחות 2 חמישיות, שזה העפרונות החדשים, שווה 5 פחות 2 חלקי 5, וזה שווה ל-3 חמישיות. אז 3 חמישיות, זה אומר חמישית אחת ועוד חמישית, אתם רואים? ועוד חמישית זה 3 חמישיות. כמה יש בחמישית אחת? אמרנו בחמישית אחת יש 4 עפרונות. ולנו יש 3 חמישיות עפרונות ישנים. 3 חמישיות שווה לחמישית ועוד חמישית ועוד חמישית. וזה שווה ל-3 פעמים חמישית. אז אם אנחנו יודעים שחמישית זה 4 עפרונות, אנחנו יודעים ש-3 חמישיות יהיו, זה יהיה 4 כפול 3. כמה זה 4 כפול 3? 12. אז כמה עפרונות ישנים יש לה? 12 עפרונות ישנים. בואו נראה אם זה נכון. פה יש לנו חמישית אחת, אני צובעת אותה עכשיו, פה חמישית שנייה, ופה חמישית שלישית. זה 3 חמישיות. ובואו נספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. זה בדיוק 12 עפרונות הישנים שיש לה. השאלה הבאה, עברנו אליה. בואו ניקח רק צבע ונתחיל. בחנות יש 5 ארגזים. אני ציירתי לכם פה 5 ארגזים עם תפוזים. אמנם לא ציירתי את התפוזים, אבל אתם יכולים לדמיין. בכל ארגז אומרים לנו, שימו לב, בכל ארגז יש 40 תפוזים. 40 תפוזים. אני כותבת על כל ארגז 40, 40, 40, 40 ו-40. נמכרו, מתוך כל התפוזים שיש, נמכרו 9 עשיריות. שואלים אותנו כמה תפוזים נמכרו. אנחנו רוצים לשאול את עצמנו כמה תפוזים יש בכל הארגזים. שאלנו את עצמנו. אז אם אנחנו יודעים שבכל ארגז יש 40, ויש לנו פה 5 ארגזים, 5 ארגזים,
אז אם ניקח את ה-40 האלה ונכפיל אותם בחמשת הארגזים, אנחנו נקבל 200. כמה תפוזים יש בכל הארגזים? 200 תפוזים. אם 9 עשיריות מה-200 האלה נמכרו, אנחנו יודעים ש9 עשיריות, עשירית אחת מתוך ה-200, זה שווה ל-20, נכון? 20 תפוזים. אז 9 עשיריות זה 9 כפול 20, וזה שווה ל-180 תפוזים. 9 עשיריות זה 180 תפוזים. וזה, אנחנו נענה עכשיו, 180 תפוזים נמכרו. ליד השאלה כמה תפוזים נמכרו, נגיד 180 תפוזים. וכמה תפוזים לא נמכרו? היו סך הכל 200 תפוזים. בואו נכתוב את זה בצבע, איזה צבע? ניקח אדום. זה יותר ברור. 200 תפוזים סך הכל. פחות 180 התפוזים שנמכרו, ייתן לנו את ה-20 תפוזים שלא נמכרו. לא נמכרו 20 תפוזים. ואיזה חלק, שואלים אותנו עכשיו, תעקבו אחרי הצבע האדום עכשיו, איזה חלק לא נמכר? לא נמכר. שואלים אותנו, איזה חלק לא נמכר? אז אם אנחנו יודעים ש9 עשיריות נמכר, והשלם שלנו זה 10 עשיריות, מה שלא נמכר זה ההפרש ביניהם, 10 פחות 9 חלקי 10 שווה לעשירית. עשירית, איך אנחנו יודעים את זה, איך אנחנו יודעים להגיד את זה בעוד צורה? חלק לא נמכר, 20 תפוזים לא נמכרו מתוך ה-200 תפוזים שיש. 20 מתוך 200 זה 2 מתוך 20, זה שווה לעשירית. איזה חלק לא נמכר? עשירית. לא נמכר. לשאלה הבאה. לשלי יש 100 שקלים. שימו לב, אני מחליפה צבע. לשלי יש 100 שקלים. אני ציירתי לכם פה את 100 שקלים של שלי בעשרות, ואומרים לנו שבשלוש עשיריות מכספה היא קנתה ספר. 3 עשיריות. כמה כסף נשאר לה? אם בשלוש עשיריות היא קנתה ספר, השלם שווה ל-10 עשיריות. סליחה, השלם, בואו נתקן את זה, טעות שלי, כל אחד טועה. השלם זה 10 עשיריות. למה 10 עשיריות? כי אנחנו יודעים שה-10 הזה במכנה, המכנה שהוא 10, אומר לנו לכמה חלקים חילקו את השלם. אז השלם הוא 10 עשיריות. אז אנחנו יודעים ש-10 עשיריות פחות 3 עשיריות ייתן לנו את הכסף שנשאר לה, החלק של הכסף שנשאר לה, וזה שווה ל-7 עשיריות. 7 עשיריות זה חלק הכסף שנשאר לה. ובואו נראה 7 עשיריות כמה זה מתוך 100. אנחנו יודעים שעשירית אחת מתוך 100 זה 10. 7 עשיריות זה 7 כפול 10, וזה שווה ל-70. אז כמה כסף נשאר לה? נשארו לה 70 שקלים. זאת התשובה. ובואו נראה איך אנחנו עושים את זה בעזרת הציור שהכנתי לכם. 3 עשיריות זאת עשירית אחת, כי אנחנו לקחנו את השלם וחילקנו אותו
לעשרות, זאת עשירית, וזאת עשירית, וזאת, זוכרים למה חילקנו לעשיריות? בגלל המכנה. כתוב, הנה, ועכשיו, כל אלה, עשירית ועוד עשירית ועוד עשירית, זה שלוש עשיריות. זה, כל זה, זה שלוש עשיריות. כל מה שיש פה. וכמה זה שלוש עשיריות? אנחנו רואים שזה 30 שקלים. כי זה 10 ועוד 10 ועוד 10. 30 שקלים. וכיוון שהיה לה 100 שקלים, אז 100 פחות 30 שקלים שעלה לה הספר, שווה ל-70 שקלים שנשארו לה. זה בדיוק סכום הכסף שנשאר לה. וסיימנו את השיעור.